יש שאמרו שיש לה את הידיים המהירות בעולם, אך כשאמילי פוקס החלה להתאמן בספורט סטאקינג, מי ידע אז שיום אחד היא תהיה אלופת העולם. אמילי התחילה להתאמן כשהייתה בכיתה ג' כשאביה, מורה לחינוך גופני, לקח אותה לשיעור בו לימד ספורט סטאקינג. מאז היא הספיקה להופיע בתוכניות טלוויזיה סביב הגלובוס, לטייל בעולם, ללמוד פרסום, והכי חשוב, קבעה סי גינס בספורט סטאקינג. היי, אני אמילי פוקס. זו הייתי אני שהייתי בת 15. הייתי אלופת העולם בספורט סטאקינג במשך 4 שנים. תראו את זה. באליפות העולם בספורט סטאקינג, אמילי הצליחה לשפר את השיא הקודם שלה בכמעט שנייה אחת. מחזור שלם הכולל יותר מ-40 מהלכים בפחות מ-8 שניות. בניסיון השלישי, אמילי קבעה שיא של 7 שניות ו-43 מאיות. ספורט סטאקינג עבר דרך ארוכה מאז, ושיא חדש נקבע כל שנה. אבל לא מדובר רק בשיאים. אני יודעת מעצמי שספורט סטאקינג אפשר לי להסתובב בעולם, ללמוד ולפתח קריירה של כדורסלנית מקצועית. ולחשוב שהכל התחיל רק מ-12 כוסות פלסטיק. נכון שזה מדהים? בכיתה י' ידיה המהירות והקורדינציה המופלאה שלה הובילו את הקבוצה שלה לזכות בגביע המדינה בקולורדו. אז איך כל זה התחיל? ספורט סטאקינג עם ספיד סטאקס החל בשנת 1998, עם חזון ענק לעזור לילדים סביב העולם לשפר את אתלטיות וזריזות והכל עם הרבה כיף. זה תפס את הדמיון של הרבה מורים, וכן מלמדים ספורט סטאקינג ברחבי העולם, בבתי ספר ובפעולות לילדים. ספורט סטאקינג מתאים לכל הגילאים ולכל היכולות. קל ללמוד, כיף להתאמן, ועם מעט השקעה ניתן להתחיל להתחרות. בתחרויות בית ספריות, אזוריות, ארציות, באליפות העולם ואפילו באולימפיאדת הילדים. אמנם התבגרתי מאז, אבל כלום לא השתנה בדרך הלימוד המרגשת של המחזורים של ספיצטקס, ואני מוכנה להתחיל. אז הביאו את סט הספיצטקס שלכם ותתכוננו. אולי אתם תהיו אלופי העולם הבאים. מה אתם צריכים כדי להתחיל? הדבר ראשון זה סט של ספיצטקס. כמו שאתם רואים, יש חור מלמעלה, מה שעוזר לכוסות לא להידבק, ולכן אי אפשר לעבוד עם כוסות שתייה רגילות. הדבר השני שצריך זה סטאקמט. משטח מדידה מונע החלקה, בעזרתו תוכלו למדוד את הזמן שלכם. חוץ מזה, אתם צריכים מקום שטוח. מומלץ שולחן, אבל גם הרצפה זה בסדר. כדי להשתמש בסטאקמט, יש ללחוץ על כפתור ההדלקה. לאפס את הטיימר על ידי לחיצה על כפתור ההתחול. הניחו ידיים על כפתורי ההפעלה הצהובים. בהידלק המנורה הירוקה, אתם יכולים להתחיל. כדי לעצור, הניחו שוב ידיים על הפדים הצהובים. בסרטונים הבאים אלמד אתכם את שלושת המחזורים הבסיסיים של הספורט הסטאקינג. והם נראים כך. הראשון, 3-3-3, להרום ולאסוף. השני, 3-6-3, להרום ולאסוף. והאחרון, המורכב מביניהם, הוא המחזור המלא, שבנוי מ-3-6-3, להרום ולאסוף, 6-6, להרום ולאסוף, וה-1-10-1, שנאסף ל-3-6-3.